יוטיוב, וכאן ליאם מדרגונס פליי, גם אסף וגיא. וגיא תאמר שלום. קיצר, אני בקבוצה השנייה כי לא הצלחתי. אוי לא, אוי לא, אוי לא. יואו, גיא החרא. כן, גיא, הקקה, הרגת אותי. גם אותי. לא, זה... רצחתי אותו. תסתכלו רגע באלה של הכלים. כן, הרגת גם אותי. הנה, אני אצל גיא. גיא, הכלים מצליחים. לא, למה הרגתם? גיא, אני איתך. לא, רק תשכם שם. גיא, אני איתך בקבוצה. יופי, איפה אתה? אני איתך, אני מתחתיך. חי? קומה כאילו בהריגות, אני מתחתיך, סתכל. היי, ביץ'. הרי קריסמס. בום. בא לך לבוא איתי בוא רגע לזה של ה... יש. אני רוצה לעשות משהו. תביא את הכדור, פיירו. אני רוצה לחכות להם כאן עד שהם מגיעים ואז לשרוף אותם. אתה פיירו? אהה. תימני זקן. לא נורא, יאללה. תימלא, יש לנו, תרוץ! דמומן, אני שונא אותך, ספיי. איזה אני מת. גרישה! אפ. הנה הרסתי מכונה, תראו. הנה, כולם כרגע מצליחים. יש. הנה, אני כרגע הולך... רע. רגע, רק תסבל. פאק. היי, קיבלתי את הדבר הזה. לא, בגלל זה שכולנו אני חושב. אני אקח את הכדור, מימה את הסטוט, אז בואו אני אקח את זה. כן, אני יודע. גיא, הקפתי אותך. לא, פספסתי, שיט. גיבור רס. פספסתי את הכדור, אני עם הכדור. אסף. איפה אתה? שיט, מישהו הגיע אליי, אני לא יודע. שנייה, חכה שנייה, אסף. אסף. לא, חטפו לי את הכדור. אבל אסף לא איתנו. לא, לא לאסף. רגע, לכו מכאן. עכשיו. באמת, לא הספקתי גיא, אתה יודע שזה אני? ראיתי אותך, פריו. אתה עם הכדור, נכון? אתה כרגע סקאוט, מאחוריך עכשיו אתה עם הכדור, נכון? כן, הרגתי אותך. לא, לא הרגת אותי, אני לא הייתי עם הכדור. ביי, אסף. תמות! יואו, איזה מעצבן. יואו, איזה קקה. אין מה לעשות. אני פאקינג אוכל דמם וזה פאקינג מרטיב לי את המחשב. לא! לא נכון. זה לא אסף. זה תמות. יש לי כאן סטוק... ככה. אני לא בטוח אם יש לי... לא ראיתי את זה. יודעים מה? בוא לכם... רגע, אסף, תתחבר לקבוצה של... עוד לא. שמישהו ייכנס לקבוצה שלו. מי זה? זין עליך. יודעים מה? בום. מה זה זין? כן חברים, תראו מה קיבלתי. אני דמומן. אבל אני לא איתכם. אתה יכול להיות איתנו אם מישהו נכנס לקבוצה שלכם. המטומטמים האלה שאוהבים להיות עם האלה שמובילים בנקודות ייכנסו. אל תדאג, אתה תהיה איתנו ישר, מישהו ייכנס. אנחנו לא מובילים. אנחנו כן מובילים. זין עליך ועל כל משפחתך. זין. זין עליך ועל כל משפחתך. אני לא יודע מי להיות, אז אני אסמא אותו. הנה, נכנס אליכם עוד מישהו. יופי, שיט. תמות! ספיי? יש כאן ספיי. אני יודע, הוא דקר אותי. אני כרגע מנסה לנצח אותו. ייי! לא נראה לי הוא מת. בום! פגעתי באיזה ספיי. הופה! יש לי ספיי. גיא, בספיי להיות פרו או להיות זה שיכול להתחפש? אני אהיה פרו. אתה פיירו? לא. הורדתי אותו הדשוט. עשיתי לו הדשוט. פרו.
אמרתי, אני פרו. סוף שאני מנסה לצלוט בו. בום! פגעתי. לא פגעת, הוא חי. אני יודע, אבל לא פגעתי לו בראש. זז לי מילימטר. אני יכול להיות סנייפר ואני יכול לצלוח בכולם. אוי, איזה הריגה. איזה הריגה. שזה היה מישהו אחר. זה היה מישהו אחר. אין לך לתקים. מי? מישהו, אני לא יודע, מי? לא יודע מי, אני צלף. ביי ביי, סנייפר. אני חי. אין בעיה. פררה. רגע, אני אנסה לצלוף אותו. זין עליו ועל כל משפחתיו, יפה. איש שלא עושה מזה. אני לא יודע איך להגיד. איך תמות? נו באמת, סליחה. אבל הוא גנב לי את הקיל שלי. נו די, למה גם גנב קילים? אני כאילו יורה עליהם, ומישהו אחר יורה בום באותה שנייה. טוב, אני לא יודע... הולך לשטוף ידיים? לא. אוח, מי הצליף בי? לא, יש פה כיף. יש פה איזה מישהו. אני צלפתי בך. אני צלפתי בך. ביי ביי. יואו, איזה הריגה שלי לאנג'יניר. בן זונה. נו, למה אני לא יכול להיות איתכם? יש, שרקתי. מצטער מאוד, אבל אני כרגע... יואו, הכדור שם. יואו, ליאם זה אתה. אני יודע. מעצבן. לא הצלחתי להביא. תגיד, אסף, אתה עם הכדור? גיא, הגנה, גיא, הגנה. הנה, מישהו ייכנס אליכם, אסף. צפי. יואו, כמעט עשיתי לאסף הדשוט. כמעט. נו די, אני מנסה, יס! וואו. יואו, איזה קקה. מי זה? לא, כן, לא, גיא לקח את הכדור. שוב אמרו לי את הגיל, שוב די. זה כבר לא יבדוק, נראה לי יש לנו צ'יטר אחד. יש, נכנסתי לכם, אני איתכם. הנה, הגיבור עש 9 הריגות. אוי, לא. אוי, לא. עכשיו אני קולטת בסדר. בום. לא קולטת. לא, אני אדומים משום מה. הנה, עכשיו אני כחולים וזה מראה לי שאני אדומים. איזה טמבל זה. זה שם אותי אצל ה... סיבה שהם הציעו את הספייק. שהיה להם באגי כאלה. מלא. נראיתי. הנה אתה. יופי, נראה לי הרגת אותי. הרגתי. זה אתה? גם אני גם בהתקפה. כן, הרגע התאבדתי משום מה. אחלה, זל. טעות החלפתי כאן, שכחתי לא. שאני. היי, קיבלתי סכין שכבר יש לי פעמיים את הסכין. אחד מלפני הכי טוב. הכל ישן. עד איך אגב, למה? לא. למה התקלקל התות? זה גורם לי לריקות. הכל גורם לי לריקות. נראה לי שיורד לי דם. מי עם הכדור? אני. תביא את הכדור כבר, אני אקח אותו שיט. קיבלתי את תביא את הכדור, ליאם. ליאם, תביא את הכדור. נראה לי שיורד לי דם. הכל גורם לי לריקות. למה הוא חי? למה התקלקל התות? הכל גורם לי לריקות. נראה לי שיורד לי דם. יש, הרגתי ספייק. ראיתי ספרי מתרסק. ראיתי את הספרי מתרסק. גיא, אתה ספיי? לא. זה סקאוט. רגע, בוא לכאן, בוא לראה אותך. יורד לי דם בפה. כי אני חם. יואו, איזה שיבועים אני עושה להם פה. הרגו אותי. בן זונה. איזה יונה אחד. מה? הוא צ'יטר. מי? אני יורה בו איזה 15 פעמים, הכל עובר דרכו. אם הייתי מצלם את הסרטון הייתי מראה לך. כן, אני מצלם אותו, רק ש... כל כך כואבת לי השן שהייתה... מה קורה, ליאם? גילתך, טמבל. קוקו. לא, הפסדנו. לא, אני הולך כמו טמבל. לא, אתם לא תתפסו אותי. בוא נראה, גיא, בוא נראה. גיא. אתה לא מבין, אני מסתובב להם בין השערים. בוא נהיה אנג'ינירים. סוף. חנוכה, הוא חג טוב.
בואו נהיה אנג'ינירים, בואו נהיה ליאם, אנג'ינירים. אני אעשה את התרגיל שלי. בואו נהיה אנג'ינירים. התרגיל שלי, ליאם. בואו נהיה אנג'ינירים. אוי, העבירו אותי קבוצה. עכשיו כולנו... רגע, איפה אתה? אופס. גיא, העבירו אותנו שתינו לאדומים. גיא, תהיה אנג'יניר. גיא, תהיה אנג'יניר. אבל איכשהו אסף נשאר בתחום. כן. בום. גיא, תהיה אנג'יניר כבר. לא, אני לוקח להם את ה... מה? תהיה אנג'יניר עכשיו. לא, כמעט נכנסתי לאדומים. כן, רק, מה? ביי ביי אסף. תיכנס לאדומים. אני בנאי וזה כל כך חמוד. אני... אתה וזה ספאם. גורם לי לריקוד. כי אני כל כך צמוד. אחותי נקבר לי צמוד. מזיין את המוח ריקוד. אני רודף אחריך. אלעזר המזוקן. הנה, אני כאן. בוא'נה, יא בנאי זקן. והנה, אסף. אני בנאי צעיר. בוא. נראה לי יש כאן סטייל. לא, סטייל מהקבוצה שלנו. בוא איפה שאני בניתי. יש לך את הרובע הזה? אוי, פיק. גיא, תראה עליו. יופי. תראה, ראית את זה? תראה איך תקעת אותו. גיא, אתה יכול למכור לי את הרובה? אוי, לא. ממש לא. היי, ספיי! זה הסקאוט! איפה? הרגתי. סנטר של חי? יופי, סנטרית טוב. תמות. לא זה, אתה. רגע, אתה מוזר. זה אני. מי זה? מתחזה. ליאם, אני התחפשתי לך. מה? התחפשתי לך, נשבע לך. כתוב לי שהתחפשתי את ליאם דיין. אז גיא, תחפש מישהו שנראה כמוני. לא, אבל הוא מת כבר, אני רואה כאן את הספייק. רגע, אתה שיט, מישהו... מי ירה עליי? אני. אוי, הוא מתחפש כרגע לפיירו. עכשיו הוא לא מתחפש. או בום. שיט, לא עובד לי. וואו! יו, זה הריגה היה לו עכשיו. בנק. נו, די, אני רואה כאן, הוא התחפש אליך, הוא שוב מתחפש אליך. יופי. הוא היה סתום לי כדי להבין שאתה אמור ללחוץ... וואי, שתי ספיים. רגע, נו, כמעט הרגתי אותך. כן, ראיתי, אסף, ראיתי את הדמות שלך באוויר, ראיתי את הדמות. או, וואט דה פאק. מה זה? יואו, המכונה שלי ירתה. מה זה, כמה ספיים יש? לא משנה. יש! לא, יש לי כבר. נו, לא, אל תרוץ, גיא, תתקן לי את המכונה. דוד, הכל גורם לי לריקוד. גיא, תעשה שלא יעבירו. הכל גורם לי לריקוד. איזה שיר דפוק. אוי, לא, ווט פאסד. בקשה שלהגיעו שוב אוי, לא, המקום ראשון אצלנו עבר. המקום ראשון אצלם עבר. למה התקלקל הדוד? הכל גורם לי פאקינג ריקוד. רגע, מה הוא עולה? אתה יודע מה? למה התקלקל הדוד? הכל גורם לי לריקוד. גיא, אתה יכול להביא לי את הרובה שלך? ממש לא. אתה לא, אבל... גיא, אתה יכול למות. אתה יכול למות ואז יהיה לך את הרובה מההתחלה. drop the fucking רובה. בום. גיא, אתה יכול להוריד אותו שנייה? אוי, לא. כנסו לאדומים ישר. ריקוד, הכל גורם לי לריקוד. למה התקלקל הדוד? הכל גורם לי לריקוד. נראה לי שתיורד לי דם מהשם. רגע, ליאם, שים בריקה את השיר הזה כדי שיבינו מה אנחנו שרים, שלא חשבו שברחנו בבית משוגעים. העריכה. הכל גורם לי לריקוד. סתום ביד. אדומים! אני באדומים. גם אני פאקינג מה קורה לי המטמבל? בואו נהיה הבים. אני גם באדומים. אני האבי. הדמות האהובה. גיא. יאללה, בוא נהיה גיא, אנחנו אותו דבר! רק יאללה, בוא נהיה אפי. הכובע שלי פאקינג שונה. בואו נהיה שלושתנו אפי, בואו. יאללה. אני שונה ממך, יש לי כובע בצבע צהוב.
הכי גרוע בתור אבי. גיא, תראה מה יש לי סטייק, רוצה סטייק? יש לי כפפות אגרוף. בואו לרקוד. שלי. אומייגאד. רגע, תראה לי את הכפפות אגרוף שלך. הנה שלי. שלי השניות הכי חזקות. מה? של אסף כמוני. שלי הכי חזקות. בוא נאכל לא, סטייק. היא היה יותר חזקה משלך, גיא, זה. כמו סטייק. סטייק נותן יאללה, כוח. בוא נלך לקראת יואו, סטייק סטייק באמת בצורה. נותן כוח. יופי. יאללה, התחיל חבר'ה. שלכם היה 50 ומשהו דקות. שיט. וואו. הכוח הזה נותן לך רק לכפפות אגרוף. נכון, זה מבאס. אני גם לא יכול... זהו, נגמר לי הכוח. בוא נעשה אותה. לא יודע על מי אני יורד. הא! איפה אתה הגעת? לא, כמעט הרסתי את הסנטרי לא, המטומטם. די. הרגע ראיתי סנייפר וזה כנראה סנייפר גרוע כי לקח לו איזה חצי דקה לכוון עליי וגם מהחצי דקה הוא לא יצא. עקו אותי, אני ממש. הגעתי לאיזה סקאוט מאחורה. הכל גורם לי להרקוד. מה לעשות? זה מה מורד לי חיים? אסף גורם לי להרקוד. זהו, אני עובר לי את זה. איפה הכדור? למה אתה בן זונה? יא בנאי בן זונה. למה התקלקל הדו? מה לעזאזל? הקרקרני כי... חכו שנייה. לא יצאתי. יואו, איזה מזל. לרגע יצאתי, בטעות. מה אני אעשה? שאני אשתמש בזה שלא מוריד חיים. כמה דממה אכלתי? למה יתקלקל? תביא, מי שזה לא יהיה. מי הסקאוט? או, מה אתה מתעסק איתי? המסריח. יש? תראה מי זה רובה חרא, הרגתי אותו, ראית? תסתכל עם הרובה השני של הסקאוט, הרגתי גם אותו. אוי לא. גול. מה? אני... אני יכול להיות בשקט פה? יאללה, מה קורה חבר'ה? חברה יש. מה קורה שרולות? כמו בית טבעי. אנו בית... כן, שם שם כדאי לכם לראות אותו. אבל אנחנו... מה זאת אומרת? גיבורס. למה התקלקל? הביי פיירו. המילים האלה? המשפטים, כמה רשמת באנגלית? 2. מה שאתה צריך סיפור שלם לספר על איפה היית. לא, זה לא סיפור שלם. זה לא סיפור שלם, תגידי את האור. אני כל כך מעלה את זה, זהו. אסף, אתה לא תהרוס לנו את הסרטון. אתה לא הורס לנו את הסרטון. אני מעלה את זה. רוס? אני מעלה את זה. מה, למה? כי, מה למה? חצי סרטון ואמא שלך נכנסת אבל מה, לא שמעו אותה. אני פשוט דיברתי כאן על האנגלית שלי. שמעו אותו אל תדאג, פשוט אני אשאיר את זה ככה. אתה לא יכול לעשות איזה עריכה? אתה לא מבין איזה באג היה לי. וואי, איזה באמת, כמה זמן לוקח לי להרוג אותו? מה זה הבאג הזה? הספאקים האלה. אני רואה אותך כאילו זז בחצי מה, אני רואה את השחקן פעמיים. יש לי באגים. כן, גם לי. וואי, מה זה הבאגים האלה? זה כאילו אני זז קדימה, זה זז לי אחורה. זז קדימה, זה זז לי אחורה. מכיר את זה, זה מעצבן. נו, זה לא נותן לי תמות. לזוז. אני מקום ראשון. הנה, אסף, יש לך אינטרנט חלש, כתוב. יש לי אינטרנט חלש, האינטרנט... תסתכל שנייה בטאב. אמא, תראו איך אני דופק אותם. וואי, לכולם כאן יש אינטרנט חלש ואני היחיד שיכול
וואט? לא, גיא, גם אני בנורמלי. 5-0. 2-0, מה זה? לא, 0-0. ממש לא. היי! 2-0. מה, איפה? איפה? זה אחד הכי ניסיתי להציק לי. אני... הרגתי אותו ממש לפני. אני קורא את כולם. לא מאמין. למה התקלקל הדוד? עשה פה פאקינג בן. מה לעזאזל, יא בן של אמא שלך? אני שונא אותך, מזדיין בפחד. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? בוא לכאן, בוא לכאן, בוא לכאן. אתה מת אצלי, אתה מה? וואי, השחקן נתקע באוויר. מסכן. אתה יודע מה? אני לא יודע מה אני אנסה להיות סקייל. אני מחליף מלא פעמים, יו, איזה באגר! לקחתי ממנו. יואו, שונא את הבאגים האלה. אני שונא אותו. לקחתי מחבת. למה אני מסתכל עליך מה לעשות? זה סנייפר אצלי פיל. אוי, לא, ספיי. תעזרו לי. אני רואה את הבאגים שלך. What the אני fuck? לא קראתי את השם. לא רק לך יש באגים. ומישהו אחר בכלל, יש לי באגים גם. פאקינג ביץ'! גם לי יש באגים. גולסו! הכל קוראים לי לא. כי אני שונא את למה זה. התקלקל הדוד? כן, מזה אני זוכר את השיר. למה לעזאזל? יש לי לאגים. לא, לא. גיא היחיד עם אינטרנט מלא. מה אתה פאק יא יואו, בן זה זונה. באגים, שונא אותם. איפה הכדור שאני רוצח אותך? תרים ידיים. ידיים להרים. ידיים להרים. אני רוצח אותך. תרוג. יואו, איזה חץ. למה התקלקל הקיבה? הכל גורם לי לתרופה. למה לא יוצא הקקה? כי יש לי עצירות, איזה חרא. כן, כן, באתי להגיד את זה. באתי להגיד. יש לי יציאה, איזה חרא. אומייגד. תביא את הכדור, יא סנייפר. אוי, יו, איך לקחתי לו את הכדור. איך לקחתי לו את הכדור, אם הייתם רואים איך לקחתי לו את הכדור, אמרתי איתי מאחורה, הוא זרק והכדור היה אצלי. תזרוק ואז אתה לקחת לו מאחור. כן, איזה מוזר. רוצה את הכדור? היה בן כלב. שמישהו מה קורה, אליה? תהרוג אותו. הסנייפר שיפט אותי. הסנייפר שיפט אותי. מה? גם אותי. תגיד, רגע, בוא תגיד נהיה לי... סנייפרים. בוא נהיה סנייפרים ונצליף פה. גם אותי הוא שיפד. יאללה, בוא נהיה סנייפרים ונצליף פה. אני יודע איך עולים לשם, גיא, אתה יודע איך עולים לשם? אני יודע. אני הולך להצליף פה. אני זוכר שאני עליתי לשם. אני יודע איך עולים לשם. ליאם, חכה לי, ליאם, חכה לי. אמבולנס. ליאם, חכה לי, ליאם. לא. איפה אתה? מה? סנייפר נעלם, אני לא רואה אותו. אני לא רואה איפה אותו. אתה, ליאם? חכה שנייה, אני צריך לעלות בחזרה. הנה אני, הגעתי, מה נשמע? זה אתה, נבהלתי. כן, אבל איפה הסנייפר הזה? הוא הלך לאן שם. לא. מקיפים אותנו. תהרוג אותו עם המצ'טות, מה אתה עושה? כן. תהרוג אותו עם מצ'טות. הנה, הרגתי אותו עם מצ'טות. זה מעצבן, אני רוצה... אתם יודעים איך לעלות לשם בכלל. נו, באמת, אני כרגע... הנה הסנייפר. הצלחתי עם הסנייפר. הרגתי אותו. הרגתי את הסנייפר. לא נכון, גם אני. הנה אני גיבור. הרגתי אותו. הנה, קיבלתי נקודה. קיבלתי הישג הצלפה. קיבלתי הישג הצלפה. גם אני באתי, אל תשקר. אני מחכה למישהו. אני ראיתי כרגע את הכדור, תחכו כאן למטה לידי. כאן, רדו, בטוח יעבור לשם. ראיתי את הסנייפר. מה זה היה? מה זה היה? הוא עוף מעליו. יו, כמעט עשיתי יועצת. פגעתי בו בלי כוונת. אני פגע בו בלי כוונת, יאללה. נו, תמות. סליפי. יו. לא, איזה איזה סתום. סנייפר חרא יש לו, תראה. זה הסנייפר הראשון. איך הוא מצליף בנו בלי להתאמץ? חבר'ה, אולי נהיה אינג'ינירים. אוקיי, קיבלתי את הכדור, מה לעשות? תביא לי. יודעים מה, אני אעשה את זה בדרך הכי מגניבה.
יואו, זה מעצבן, אני יכול לקחת. לקחתי. למה התקלקל הדוד? אני יודע לאיזה שער להכניס. קורא לי לריקוד. אני יודע איזה שער להכניס, חבר'ה. אוי. או, אני יודע. תעשה את האוויר. בוא נביא לו את הכדור. קח את הכדור. איזה בן. תברח לו. הנה עכשיו קדימה. יש, מאחוריך. פה זה. הוא יפתח לך, הוא יפתח לך. לא, אני לא מאמין. יואו, הנה הסנייפר. יואו, פאק, לא, יש אני... פה שתי סנייפרים עליי. תעזרו לי, יש פה שתי סנייפרים עליי. מה אכפת לך? כבר הפסדנו, זהו. תסתכלו על השניות. צודק. עלי עמד... יואו, זה... הוא הלך לקבוצה שלו, איזה דביל. רגע. יש כאן מישהו. הרגתי את הסנייפר. פגעתי בו. נו, תהיו פיירואים, צריך ללכת להגנה מהר. אלוהים, אני עדיין נלחם בתור סנייפר. תהיה פיירו, לך לספאון. היי, גיא. בום! מה? לא. מה קרה? מישהו מצליף, מישהו יורה בנו. תאכל את המצ'טה שלי. באמת, אתה לא אוכל אותה? מה לא טעים לך? שנייה. לא, הרגו אותי. שלום לך. הגעתי מאחורי סולג'ר. קיבלתי זה. אבו גור, תראו איזה יופי, קיבלתי את הכדור. תודה, אותי. ים הצלת אותי. תעשו. יואו, יש לי 21 קילים. שהכל נהיה פן. והדירות יעלו פה בכל שנה. אזכיר דירה. באמת חילה? אוי, איזה חרא, בדיוק באתי להכניס. אוי שיט, הפסדנו. רגע, לא, אני אם רואה היית כאן... מכניס היינו בתיקו. תקשיב, אני רואה כאן סנטרי. והוא לא יורה עליי. אני מחכה שהוא יירה עליי, הוא מסתכל עליי ולא עושה כלום. אני מקום ראשון. אוקיי, כנסו לאדומים. אבל הפעם כולם פיירואים. זה עוד לא הצליח להיכנס, מה זה? עד עכשיו יש לי... אני אצלם לך אחר כך... רגע, זוכרת מה זה ששלחתי בקבוצה? גיא אנג'ר כחולים. לא, אדומים. כחולים. טוב, אני אלך לכחולים. כי זה גם האפשרות היחידה שלי. אתה אנג'ניר. גיא תהיה אנג'ניר. לא, אני פיירו, להגיד לך למה? אתה בונה את הדברים, אבל נכון יש ספיים. אני בכחולים. הנה ספיים, אני שורף אותו. טוב, אני גם אהיה פיירו. והדירות רק יעלו פה גיא, זה הייתי בכל אני. שנה. במחילה עם איגואנה, ליאם דיין וגיא הטיפיל. היה כאן איזה שלט שמתי שיורים עליו נפתח. נכון, זה מטומטם, זה היה דבר מטומטם שהזמינו לטים פורטס. תראו, גיא. יש לי את הסוכריה. היי, למי אין? שים אותה, גיא. שים אותה. עוד לא, אני עם הפטיש. שים את הפטיש. אוי, לא ריאה. אוי, לא. תמות, יא האקר. אני כרגע עושה קרב סנייפרים, אני צולף יותר מאיזה סנייפר אחד. אני צולף בסנייפר בזמן שהוא... גיא, תעזור לי, גיא, יש לך האמתי. לא, פיירו. אני רואה אותך. אני לא רואה אותך. אסף, יש לך אותו נשקים ששלי. יש שם דמומן, הוא מגיע לבסיס. לא, פיירו. אוי, לא, בבסיס שלנו יש פיירו, שיט. תודה רבה לכם, יכולתי לתקוע. אני חייב לברוח. אני בבסיס שלהם. בבסיס שלנו יש פיירו, מה אתה לא מבין? וגם ספיי. ביי. הנה, לעזור לך? הלו. יאללה, גם אני אעזור לך. נמקט איתה. למה לי לא עזרת? זהו, הרגתי אותו. הלאה הוא דלת. רגע, אני חייב בואו מדיק. נלך בחבורה. חכו, בואו נלך בחבורה. חכו, איפה אתם? אנחנו צריכים 3 מדיקים. תבוא אתה עם אני שוב פעם עם הכדור,
אוי יופי, בוא, אני רואה אותך, אנחנו נשמור לך על האזור. די. אנחנו כרגע שותים על זה אזור האזור שלהם, אני ו... לא, זה האזור שלנו, גיא. מה? אטומים תכניסו. יאללה. מה אתה עושה? ביי ביי. שם? מה אתה מסתלבט? גיא, בוא לבסיס שלהם, בוא נהרוג את הפיירו שם. למה? ככה, בוא לבסיס שלהם, בוא נרצח אותם. זה שלנו? אנחנו בבסיס שלנו. גיא, אנחנו בבסיס שלנו, מה לא הבנת? אז איך יראו עלינו אדומים? שנייה, אלוהו אכבר! אללהו אכבר. רי. יואו, באתי גם להצטרף אליך. מה לעזאזל? בן זונה. זה מוסלק. יאללה בוא, אסף בוא אחריי, אני מפנה לך את השטח. יש כאן סנטרי, חכה רגע. רגע, אסף, בוא. מי זה? אני בורס. גם אסף, זהר. בוא נראה על המכונה. טוב, נו. מה כן, לעזאזל? אני עוף אחראי מפה. מהחוף. אסף רוץ, אסף. נו, מה? הרגתי אותו, תראו. הלך. אני לא יודע, גיא מת איתי. מתתי. סקאוט הרג אותי. נו, באמת, אתה רוצה? מה? אני מקום שני. אני שלישי. מי מקום רביעי? מי מקום אתה... ראשון? אני שלישי. הנה אתה, גיא, חכה לי. רגע, אתם פיירו, חכו לי, אני מאחוריכם. הכניסו לנו גול. אוקיי. בנג. אלוה. נו, הוא, באמת. יריתי עליו באש. מה? מה זה, יריתי עליו באש? אני גם יורה עליו עם הדבר הזה. או, לא עבד לי. מדיק, לך לעזאזל. הורדתי איזה מדיק שם. קצת ריחמתי עליו, כי הוא נתקע כאן בצד ולא היה לו איך לברוח. שרפת אותו. ראית את הסרטון איך הפיירו מתנהג, איך הוא חושב עם המשקפיים באיזה עולם הוא? של כזה, נכון. של כאילו, בוא נסגור אותה בקופסאות, אתה נועל מדיק בתוך הבית ושורף אותו. נכון. בוא נסגור אותם בקופסאות קטנות. אוי, סאוט מסכן, ראיתי אותו באמצע תעופה. אני מנסה לראות על הרובה. הרגתי אותו עכשיו. טוב, לא בדיוק הרגתי אותו. מה? וואט דה הל. קח סקאר. לא, די. אני בורח. רגע, קיבלתי הרגע. בום. תודה לכם. עכשיו, קבל את זה. שי קטן ממני. עכשיו תמות! לא, מה אתה? אתה רציני איתי? פיירו מול פיירו. ועוד פיירו. פיירו מול פיירו ועוד פיירו מהקבוצה שלי. שאת זה. זהר עם זה. מה, הוא לא נשרף? גם אני לא נשרף כי יש לי שיטה, לוחצים על R. הרגתי אותו. לי זה לוחץ אוטומטי. באמת? זה לוחץ לי אוטומטי. פריירים. מה? יש לי רובה. הלכו עליו, תהרגו את הסקאוט הזה, הוא הורג לי שם את כולם. בום! הוא קפץ עכשיו. מי זה? אני הולך מאחורי... מה זה? הלו. השתלטנו להם על הבסיס. עקפת אותי, אני רוצה. זה ספיי! אבל הספיי היה מספיק עם יד כדי להתחבר. השתלטנו להם על הבסיס, בואו חבר'ה. השתלטתי להם על הבסיס. אני כרגע הורגת את זה עם הכדור ולקחתי לו את הכדור כרגע. נו, תמסור לי. אני לבד פה. נשתמתי מול איזה שני פיירואים. גיא, תמסור לי, אני פנוי. אני בבסיס שלהם בפנים. גיא, תמסור לי, נו. ספרתי לסקאוט, מה יש לך? תמסור, סקאוט. יאללה. בואו שתי, בא פיירו ו... לא! זה עומד להיות הפתיח, מה שיקרה בהתחלה. זה חייב להיות, זה כאילו, מה? אתה ראית את זה? אתה היית על האיש הזה? לא. חבל. ישר הרגו אותי. אז כדורים. בואו ננסה להשתלט על הבסיס שלהם. סילביק הו, מקום ראשון. יפה. לא, אין סיכוי שאנחנו נצליח. בטח שיש. לא, נראה שכך, תראה כמה במפה מלמטה. אוי, לא, 2-0. מה זה היה? יש להם איזה סנטרי גם. אוי, what the fuck. עכשיו אני מתגרה בסנטרי. עכשיו, תודה לך. הנה. הנה, אני הרגתי את הסנטרי, הם ירו עליו ואני הרגתי בסוף, איזה פריירים. heavy ו... זה אתה. שלום. אני צריך את הכדור. קבל את זה. סנטה, הגיע לעיר. תראה.
סנטה. הופרה! איזה זין. פיצה, אתה כזה, הוא הרג אותך וגם אותי. אבל הצלחתי להוריד לו כלום. טוב, אני מחליף נשק. להחליף לנשק שלך ליאם? בוא נחליף לאנג'ינירים. לא, די, נו. בסטארט, אנחנו נקבל הרבה יותר... אוי, לא. כרגע אני רואה מהסולג'ר הזה. אני מקום ראשון! אני מקום ראשון! ואני מקום שני. נכון. עם הריגה אחרת. מי זה? מה אתה עושה? יו, יש פה פאקינג סנטריגן. לא, רציני. יש לנו סנטריגן על הכניסה. איך קוראים לו? מה אני אומר פיירה? אני אמרתי זה, אני רציתי ספיי. תחליפו כולכם לספיי כדי שאם יגלו אותי... כן. בוא נחליף לספיי, בוא נחליף לספיי כדי להרוג את הפיירו הזה בהגנה. נכון, הוא פיירו אותו. הוא כבר לא בהגנה. הנה, עכשיו אנחנו מתכוונים להרוס להם. תאכל תלם. וואט דה פאק. ווחמן, ג'וגר, קאקי, גילל פרודי. פארה. יו, למה שהפסדנו? באמת! נו באמת! אוי, פה פאקינג פיירו. אתה נשרף מה אתה. מי זה האבי הזה? אסף, נראה לי אתה בקבוצה שנייה. תדעי על כולם להחליף למה לשחקנות? ספיי, ספיי. סנייפר, סנייפר, סנייפר. סנייפר, סנייפר. דמומנים! אומרים לך דמומנים! גיא, יש לי גם רובה כן, טוב. אבל גיא, תראה את הרובה שלי. הדמומין שלי פה מעפה. הדמומין הקודם שלי היה יותר טוב. שלי גם טוב. יש לי את זה. תראה מה קצת? יש לך מגן? לא, אני חייב. אני חייב שימכרו לי או משהו. מה יש לך במקום מגן? מה יש לך במקום מגן? בדיוק. אבל תזכור, דמומנים לא יכולים לקחת כדורים. אוקיי, אני מבצר לנו... רגע, לא, אני דווקא לא צריך כרגע את המגן. אני צריך... טוב, הרובה שלי יהיה קקה, אבל עדיין זה יהיה שווה. אני כרגע... הנה הדבר הזה שנפתח. עכשיו, תמורת החיים אפילו מתי שהייתי רחוק. זהירות... אוקיי. אני ספיי. הנה. בוא נהיה ספיי, בוא נהיה ספיי. מה? אני כבר... הנה, סטופ, לא! קקה. נו, קקה, מה אתה עושה כאן? חבר'ה, אני ספיי, בוא נהיה ספיי. בוא נעשה משהו אחר. מה להחליף? בוא נראה, כולם כאן סקאוטים, אז גם אני... ספיי. טוב, ספיי. דרך אגב, תראה לי את האחרת שלך. וואי! מה? איזה הריגה. מה? וואי, יש לי 12 חיים. עשיתי כרגע פארקור. תודה. הצלתי מישהו. עמד כאן איזה סקאוט שלא עשה כלום, הגיע מאחוריו ספיי, תקעתי בו סכין נראה לי זה היה אתה ועברתי בצורת קבוצה. מי זה? גיבור אסף, זה אני הספיי פה. אני מחופש לפיירו אדום, אבל עשיתי אלמות ואסף היה לידי, אסף היה מולי. אני סקאוט. אני זה מדיק, התחפשתי למדיק. אני כרגע מאחורי זה סנייפר. אוקיי, אין לו את המגן חזה, אז אני יכול לתקור אותו. סיפורייז, המגן הכי מעצבן. נכון, כי כאילו אני לא יכול כאילו לתקור אותם, זה לא. סתם. וואט דה פאק? למה הביאו לי פאקינג כדור? הביאו לי כדור ועכשיו חשפו אותי. אתה מצליח? לא, כן. כן, לא הרגו אותי. לא, כאילו, לא הצלחתי לקשר כדור. וואי, איזה גדול לתקוע סכין מובן של האנשים שלי. אוקיי, אני מחכה כרגע לסקאוט הזה. דום! וואי. נו, באמת, לא! וואי, אני איך לסנייפר. פאק יו, יש! לא, הם צריכים, לא! איזה סתום. לא, קחו את הכדור, מה עשית? למה זרקתי את זה? הנה הפאי. וואו, לא מאמין. אני פשוט לא מאמין.
חכה, פיירו, חכה. אוקיי, מישהו יורה עליהם. יש כאן סנטרי כאן, שכרגע לא הצלחתי להרוס. טוב, אוי, לא, לקחו להם את הכדור, כולם להגנה, כולם להגנה. אני מחליף לפיירו ואני בהגנה. תחליפו תלכו להגן עליהם. תגידו להם משהו, תעשו משהו. לא נכון, באמת, הקבוצה שלנו נובי. כאילו, תראה, כבר... אני מקום ראשון. אני שני. אני מקום שני. הצלתי כרגע איזה מישהו שם. לא נכון, אסף, אני שני. לא, אני גם יש לי 17. ויש לי 18. כמה לי? לגיא 19. אני מנסה לברוח כרגע כי יש כאלה איזה חבורה קצת. יש לי רעיון אדיר. נראה לי זה יעבוד. אני הולך להגיע מאחורי החבורה. אני הולך להיות ספאי עכשיו. הייתי חייב לראות את הרף רגע. אין. כן, אני אחליף למי להחליף? יודע מה? ליאם. תחליף וי, אני עם הכדור, אני סקאוט ואני עם הכדור. הנה, אני מסתכל עליך, אתה רצליח ואני... יואו, זה פיירו מעצבן הזה, תהרגו אותו. אוקיי, אני הורג אותי. רגע, מאיפה אתה? מה? הפיירו זה המקום ראשון. מה זה היה לזה? זהו. טוב, אני כרגע מחליף לאבי כדי מה שנקרא לפנות את השטח ואוי. תודה. נתנו לאיש הזה שם. במה אני נשרף? אני לא... What the fuck? אני ספאי. רגע, תסתכל אחורה, אל תלך לשם ליאם. רגע, חכה רגע. ליאם, חכה רגע. היי, כבום! לא, פאק. לא, די, סנטרי הרג אותי, הייתי כזה קרוב. הנה, יש שם ספיי, הוא יהרוס את הסנטרי. דרך אגב, אני מחליף למדיק, אם מישהו צריך מדיק, אז תקראו לי, רק תגידו לפני, אוי, לא, שורפים אותך, זה. הרסתי להם את המגן. יפה מאוד. אוקיי, עכשיו, אוי, לא, הם עומדים לעשות לנו זה. יש לנו כאן סולג'ר, אני מתכוון לרפות את איך שלא קוראים לו. הנה, תחיה. עכשיו הוא מחבל רק עליי. למה? נו, תצליח, די. נו, מה אתה רוצה להרוג אותי? יס! עבר. רציתי כרגע איזה מישהו. אסור שפיירואים יראו אותי. כשפיירו רואה אותי זה מעצבן. היי, יש כחול בהגנה. זה בטח אסף. כן, זה אסף. אסף זה אתה. אני עדיין מקום ראשון עם 23 הריבות. נו, אני לא יכול עם הפיירו הזה, הוא כזה טוב. הנה, בבקשה, אמרתי לך שזה זה שמקום ראשון. עכשיו אני הורג מישהו עם הרובה שלי. אני הורג מישהו עם הרובה של הזה, של המדיק. תהיו סנייפרים, בואו נצליף על הפיירו. יאללה, אבל אני מתאבד כרגע, כי אין לי כוח ללכת חזרה. איזה טרול, גנבתי למישהו הריגה. הוא רצה... עדיין לא קבל שלי. רק 5 שניות, אני כבר חוזר לכם. כמה דמה מאחד? כי אחותי הלכה לישון כרגע. אחותך הלכה לישון. כל הזמן שימו זמיות. אני לא אדבר הרבה כי אחותי ישנה ואני לא יודעת אם אני מדברת חזק יותר מדי. תסגור את הדלת, אתה יכול לסגור את הדלת של החדר שלה? נו באמת. יופי, עשיתי הדשוט לפיירו והרגו אותי. הוא באמת שצריך. פגעתי.
נכון. נכון. נכון, למה? סיימתי לאכול. אומייגאד, יש פה פאק. אתם עדיין סנייפרים? כן. זה אני עדיין לומד. סף. יואו, איזה יופי, תקשיב. אני ועוד ספיי, אני הרגתי את המכונה והספיי שני הרג את האנג'ל. זה אתה יואו, זה... כן, זה הזה שבחוץ? האנג'יניר קפוא. ספיי, זה ספיי. איתנו. סילבי קרום. אני עדיין מקומות שם. ואוי אוי אוי, עקף אותי חרא. אנחנו משחקים עם לובי. אני לא צוחק איתך, אנחנו משחקים עם לובי. אל תצליח להחזיר אותי. הלא. איזה חרא. באמת, אני אצליח, אני מחכה. בואנה, תן זה. קולה. אור. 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 טוב. רבק. two, one. הרסתי לו את הסנטרי. אוי לא. אני כמעט הרסתי. בום. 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 סנטרי. אני הרגתי את הסנטרי. בום, הרגתי את הסנטרי. אבל נגמרו לי הכלים. עכשיו נגמרו הכלים. גיא, אתה אוהב הדממה? נו, סוכרת שטיקטק. קובה שככה על הבוקר מהירה אותי. אור לסגור את זה. תודה. אני כמעט מתתי יש... איך הרגתי סקאוט עם רובה של ספיי? איך? מוכן להסביר לי? בטח, לא יודע. זה אפשר למכור משהו ששונה? אוי, זה אנג'רי. בטח, אני מחליף לזה, איך קוראים לו? יודעים אני עדיין. אנג'י? עקף אותי, זה חרא בתחת. רגע, אני מאחוריך. אסף, מאחוריך. אני צריך עזרה של... מה הולך? חוץ מעצבן אותך. דרך אגב, תשלחו עוד פעם לכיתה כדי... אוי, זה מעצבן. אני צריך עזרה של ספיי. כמה שאיתך? אוקיי, בוא לכניסה. איזה הצלפה יפה. זה היית אתה? זה היית אתה? כן, זה היה... אוי, זה היה שתיכם. זה היה שתיכם. לא, מקודם עשיתי קרב סנייפרים איתו. יודעים מה? חלוף לזה, הנה, צלפתי לו בראש. צלפתי גם לו בראש. פשוט קל גיא, מה קורה? גיא, מה קורה? תראה איזה צלף יש לי. זה צלף קטן. לי יש צלף... הופה, צלפתי בו. הצלף הקטן גם טוב. הופה, צלפתי בו. הופה, טוב. הופה, אסף, לא צלפת באף אחד. הופה. צלפתי, זה כאילו, לא, זה לא כותב. אתה אומר הופה, ואפילו לא כותב שהרגת מישהו. תיזהר, גיא, יש סנייפר. בום, ביי. אוי, לא. רגע, הוא הרג יש! אותי Headshot. אתה חייב לראות איך הוא נראה כרגע. ביי. אוי. אפילו פצצת לו את הראש. ביי. עוד הדשוט. אתה לא קולט כמה הדשוטים דפקתי. בוא ניקח את זה שלי. נו, מתקשרים אליי בסקייפ, רבה. מי? נראה לי ביינר מישהו. לא, חבר, אני כותב לו שאני לא יכול לדבר. או לא שאתה עסוק והוא בן של זמן. אני לא יכול.
נו, סקאוט, מה אני אני... תגיד שלך טוב נחמד כדי שלא יחשבו שהוא ילד. אמרתי לו שאני יושן. לא, איזה שקר. הנה, צלחתי לו לראש. אומייגאד. אני איך לקחת את זה? או, איזה ריאל ספיי. שהתחפש ללא יודע מה. 3, 2, 1. יש! אני מקום פאקינג שלישי. אוי, ראשון. 37 הריגות. אני רצחן. 37, תראה מי שמולך. הלכתי הריגה עוד אחד. 39. כן, מי מולך 71 הריגות. אוי, לא, הגיבור האס. 28 הריגות. גם לי, נו. 39. גם מעצבן, ביי. אוי, איזה אינג'יניר, מה הוא חושב שהוא יכול להתחמק ממני, אה? אוי, מי? גיא! מה? הרגת? ביי. הלו? יש! דפקתי לו הדשוט! 29 הריגות. אני מוריד אותך עכשיו, ליאם. מה? יש 40. אתה אדום? לא רגע. עולה. עולה. יאללה, כל מי שבא אליי, אני מוריד אותו. בוא נהיה סקאוטים. לא, בעצם לא. לא משנה, תחיל. זה לא משנה, אין עכשיו מכונות, הכל על אמת. לאן הוא זרה? יו, איזה מלחמה הולכת כזה. אורי! יו, הרגתי 2. אנחנו מפסידים, אני אביא תגבורת. איזה מפסידים, אני הרגתי כרגע. אוי, לכו להגנה. הגנה. למה? הגנה כי... למה? אני לא יכול להצטרף למשחק. למה? נכון, כי אסף מתתי. מת. אוי, נו, באמת. אז תסתכל עליי רגע. אבא, תסתכל על הכדור. אני איך להרוג את ה... לא, הגנה. אנחנו אוהבים הגנה. אוי, לא. מספיק זמן, כי הסתום הלך לצד השני. לא. לא, תיזהרו, בואו נכניס לנו גול, תשמרו, מהר. לא. מכניסים לנו גול. איך הכניסו לנו גול? אני הייתי בצד השני, אתה רוצה נהיה איתי די. בואו נהיה עכשיו אנג'ינירים. כן, לא, כן, אני- שלושתנו. עדיף סקאי. לא סקאי, זה. סנייפר. הולך לא, עם... אחד מאיתנו יהיה מיניגן, שישמור עלינו על הזה. על יאללה, המכון. אז אני ואסף אנג'י וגיא מיניגן. מה זה? זה אני. רפס. נשמע כמו ילד בן 17. רגע, אוי, לא. עטפו אותנו, גיא. ים, איפה אתה? הנה, הנה גיא, בוא. ים, איפה אתה? גיא, תהיה פיירו כדי שתוכל גם לתקן לי את המכונה שמישהו, שאני מת נגיד, אז אתה יכול לתקן אותה. אם מישהו פוגע. ים, איפה אתה אבל? תתקן מכונית. איפה אני? תסתכל החוצה. לא, אתם בכחולים. נכון. אבל העבירו אותי לאדומים. אתה מוביל אלינו. למה תמיד את שתיכם מעבירים ביחד ואותי לא? לא העבירו, נשארנו באותה קבוצה. כן, למה תמיד אותי מעבירים? לא, מקודם העבירו. הנה גיא. שלום, באתי לעזור. נשכן קצת. באתי לעזור, בום. מה? אבל לא בנית רובה, איך לעזאזל? די כבר. הרגע מילאתי חיים ב... אוי, הרגתי אותך. חיים. מסכן. רגע, אתה רוצה שאני אעלה לו חיים? גיא, שים את הרובה איפה שאני שמתי. גיא, זה הרובה שאני צריך. אני מתקבל. מתלבט. תגידו לי מתי מישהו יוצא מהקבוצה. אנחנו כל השמונה. ואנחנו כולה 10. אני צמח, זה לא כזה... גיא, תעזור. או, חייב לרפות אותו. רגע, הגיע איזה מישהו עם מיניגן. הצלחתי לעזור. תראה כמה חצים כבר דפקתי בו. כמה חיים זה יביא לו. תראה, בוא רגע. גיא, שים פה גם את המכונה הזאתי. זאתי שים פה. דיספנסר. רגע, אני אעשה גם לסנטר. שנייה, לוקח צ'יפס, חכו. הכל לוקח צ'יפס. רגע, זה? הופה, הנה, יוצאים לכם שחקנים מהקבוצה. אני יודע. מגיעים אליכם דווקא.
כי יש לכם יותר נקודות. אוי, לא, יש לי קצת אינטרנט, למה? רגע, מה? אני לא יודע. יואו, אתה אומר, קיצה? וואו. אני אהיה לך באגים. חכו שנייה, אני הולך להביא לי משהו. אין לי באגים. סקאו, בום, בום, בום. זין עליך. יש פה ספיי אבל הוא כחול. נראה לי... לא, זה ספיימר, זה קבוצה שנייה. זה לא, ראיתי הוא. רגע, ראיתי אותך עולה פשוט. אז חשבתי שאתה... איפה אתה שם את הדיספנסר, יא דפוק? פה, לידי. איפה שאני הוא. לא שלי. וואלה. אז בוא נשים לידו. מי זה? מי זה? כשנכנסים לפה אז ישר כאילו אתה מקבל את כל הדברים. בוא נשים כאן טלפורט. למה הם בונים? זה על רמה האחרונה. הנה, אני מקבל יותר. לא מקבל כלום. גיא, שים בצד הזה. כן, לא. אין כלום, אין לי... יש... זוזו רגע, יו, איזה אנג'יניר נוב. באמת, זה באמת נור. עוף מכאן. קישקה. ריסה. לא, גיא, שים פה. פה. נור, אתה לא מבין שאין... הנה, עכשיו יש לי. פה, ליד כולם. כן? לא! לא, די, זה לא שלי, תתקן את שלי. הנה, לא משנה. איזה כיף, 3 בנאים, אני הראשון. יש את סך. הנה, סך, אתה יכול להיכנס. לא, הוא הלך להביא צ'יפס. מה? וואו. וואו. כמה קילים אנחנו מקבלים את זה? כי אחד אני קיבלתי לבד. גם אני קיבלתי אחד איתך. אני קיבלתי 2 סקאוטים. אתה מבין? שפעם מה זה צריך לשבר. תראה איך הרובים מסודרים כאילו מהנמוך לגבוה. בוא נבנה פורטלים סתם בכיף כזה. שאני עושה את הרגע. אני עושה את הטריק של מוסלק. אתה יודע מי זה? חורבה. רגע, אין לי כלום. אין לי שני כלום מתחת. אוי לא. מה? איך הוא עבר את זה? מה? אוי, יפה, הרגנו אותה. ראיתי הרגע מישהו עובר כאן, אז שאלתי את עצמי, איך הוא עבר את זה? בוא נשים פה כדי אני שמתי כבר. לא, אני שם לנקודה שזה מגיע. עכשיו לבית. שמצליח של לבדוש. קיבלתי את הגרג'ון. גיא, שים לידי איפה שאני שמתי את הפורט. לגנים. שים לידי לא את הזה שמשגר למקומות, את זה שמשתגרים אליו. לידי, ליד שאני שמתי. איפה שמת את שלך? שלי שם. לא, זה שמגיעים אליו. שים לידי. את שלך תשים שם גם. אוי, עשו לבן אדם שלנו את הדיספנסר. מה? מי זה? תרגיט לו. הוא בטח, כן, הוא לא אנג'יניר, אוקיי. יש לנו אנג'יניר כזה. שמור על זה. אוי, בטח הם קלטו. שמור שנייה, 5 שניות אני חוזר. מי זה? זה משעמם לי. מי זה? אתה כל הצצים והצצים הילדים. מה קורה? אוי, טוב, זה משעמם זה להיות אינג'יניר שלי. לפרצוף, ידעתי לך לפרצוף. דיברתי על הצצים. הצצים, תגידו מלאו. ביי. אסף, היה לך מקום להיכנס. הלו, היה לך מקום להיכנס. אני יודע. עכשיו אין לך. גיא, בוא נרוס את המכונה. זה יצא לי מהמשחק, בגלל שלא הייתי הרבה. לקחתי לעצמי צ'יפ.
לא מבין, הילדים הקטנים שהיו פה אכלו כמו חזירים. יש, שרסתי. מה זה? מה לעזאזל? עקפתי אותך. נכנסתי לכם. הנה יופי. תהיה אנג'י. ואני עם אפס. תהיה אנג'י. הנה. היי! זה ספיי! אני ארוג אותו, אל תדאג. תבוא כפיירו. שיט, הוא בטח... הוא לא שם לנו. כל הספיים יכולים לבוא לתחנה שלנו ולהרוס. אבל אנחנו... הרגתי את הספיי. הרגתי את הספיי. הפוך להיות... קיבלתי הישג. לא קיבלת מתנה, הישג כולם מקבלים. אסף, אני קיבלתי הישג על הצלפה להרוג 2 במכה. אני קיבלתי הישג על להרוג איזה 10 במכה, כאילו שאני מסתובב ככה. יש פה 4 אינג'ינירים. מה? לא יודע. זה אחד הפד פריק. כולם עומדים על זה וזה נהיה כבר סנטרי 3. אסף, שים את הדיספנסר ליד כולנו. שים את זה פה. איפה שאני עומד. פה, איפה כן. יופי, עכשיו בוא נעזור לתקן. הם מנסים להתקיף, יש לנו פה 3 רובים שעובדים ו4 דיספנסרים שעובדים. כן, אין סיבה שאני אצליחה, אני כרגע מרפא לנו את כל המכונות. זהו. אסף, שים פה עכשיו את 4, את מספר 4 פה. שאני אריץ כרגע, לא, כאן. אסף, את מספר 4 פה. יאללה, צחקתי לעצמי. ספוי! ג'ו! אסף, פה, את מספר 4 פה. אז רגע, אני כבר חוזר, אני חייב לשירותים. יש שלום, חברים. אבל איפה לשים את זה? זהו, שמת את זה כבר. איפה לשים את השני? לא משנה איפה, שים אותו בכניסה. בכניסה פה, לא בכניסה שם. שים שם, בוא. שנייה, חכה. שיט, ספוי. זה הסקאוט. לא, ספיי. זה הסקאוט הזה. סקאוט זקן. לא, זה לא סקאוט. זה היה סקאוט. זה לא. כן, זה היה סקאוט. הנה, תיקנו אותם, רק אחד התקלקל. של גיא התקלקל. שלי. יופי, שלי חי. לא, כל הדיספנסר פאקינג. גיא, הרגו לכולנו ורק הרובה שלי נשאר ושל עוד מישהו. צריך לעשות הכל מההתחלה. צריך פיירו. כן, יש פיירו בקבוצה. איך קוראים לו? סוס, סמבו, סוס. זה דפוק. הנה, תעשו. ניצחנו, אני מקום שלישי. יא מטומטם, אני אומר לך, תזוז, אתה שאל, לוקח לו לזוז. רגע, חבר'ה, בוא נעשה עיגול כזה מהדיספנסרים. יאללה, תגיד אם אתה שומע אותי, שנייה, אני עוד מעט אדבר. אני שומע אותך. יאללה, אתה שומע אותי בהודעות קוליות? כן. שמעת? כן, יזם. תדבר גם אתה. היהו. לא, אינג'יניר דפוק. תגיד מה קורה. מה קורה? איך אתה חי? למה התקלקל הטון? הכל גורם לי לריקוד. למה התקלקל? תראה, בניתי גם דיספנסר וגם רובה. כולם להביא דיספנסרים. ככה התקלקל הדוד. הכל גורם לי. שימו את הדיספנסרים בעיגול. עיגול כזה כאן. תראו, דיספנסר כאן, כאן, וכאן. מה, וואי, איזה קטע.
איזה קטע, קיבלתי פרס. אני מקום ראשון. לא, יש פה ספיי, יש פה ספיי, יש פה ספיי. ספיי, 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 ספיי. הרגתי אותו. אוי, לא, זה שלך, זה שלי. למה שלי נראה? לא, שלי לא הוא נראה. לא נהרס, כי אני הצלתי אותו, אני חשבתי שזה שלי. תבנו פה גם דיספנסר. שים אותו בעיגול, לא כאן, כאן, גיא, כאן. עכשיו אני במקום. לא, כן, תנו לי בעיגול. לבדוק את הרובה. בעיגול, כאן. לא, לא, לא. לא. לא, לא. זוזו, שים. זוזו. כן, ככה. זה העיקר. למה אני התקלקל? עכשיו שמים גם ממולי, כאילו ממולי שמים. הבנת? למה התקלקל? אסף שימו... לא, לא פה. כן, שמגיע. פה, אסף שים דיספנסר פה. ראיתי שראינו את הסנטר. אסף שים דיספנסר איפה שאני עומד. לא, יש שם סקאוט, שנייה. מה זה? אני אכפכף את הסקאוט ואז אחר כך... זה? תראה איך היית נראה. היישוב היה נראה ככה, תסתכל עליהם. חייבים שמישהו יבנה פה את הדיספנסר, זה מעצבן. או, יש פה ספוי! וואו. הרגתי אותה. ומקיא אחד. זה ספיי מעצבן. אני ספייל, צריכים פייל. הוא בא לפה פעם בשנה. סתם, הוא בא לפה כל הזמן. בכלל לא בא לפה. הנה, אסף, שים דיספנסר מולי. רגע, סילבי הום. שים דיספנסר מולי, וואט דה פאק. מי זה? אסף, שים דיספנסר פה, איפה שאני עומד. מי יורה עליי לעז... אני מנחש. עוף מפה, יא ביצה. יש פה סקאוט מלמעלה. שלום. תעזרו לי לבנות את הרובה, נו. תעזרו לי לבנות אותו. מה לי? יואו, ספוי! ספייל. הרגתי אותו. רגע, גיא. אסף, שים ממולי את הדיספנסר כבר. שים בוס. ספיי, זה ספיי. אסף! יואו, שרקתי. ראיתם, שרקתי. בסדר, שים את הדיספנס שלך פה איפה שאני עומד. לא! זה דפוק! בסדר, אני אקח את זה שנייה. איפה שאני עומד. אוי, לא. עשו לי, לא. מה זה הסקאוט החרא הזה? אוי, לא. זה לא! הרגתי אותה. יש, קיבלתי שתי עסקים במכה. שיט, לקחתי את הרובה אחורה. אתה כתוב בטח נמצא שם. לקחתי את הרובה אחורה, להגיד לך למה? כי יורים עליו שם, הסולג'ר, אז אני הולך להרוג אותו. אני הולך להרוג את הסולג'ר. לא! מה הקטע? כן. אוי, היה לו 6 חיים. הוא ברח. יואו, לא קיבלתי אותו רובה, אני לא מאמין. יש 15 חיים, זה קצת. תתמלא בדיספנסרים, או שהוא הרס אותם. יש כאלה זה. הוא הרס את הדיספנסרים? הרסתי שם איזה משהו. לא, הוא לא הרס כלום. נראה לי שיש שם ספיי. הרסו לי את הדיספנסר. שיט, הרסו לי אותו. מה? הרסו לכולם. לא, יש פה ספיי. לא, חוץ משלי. אין פה ספיי. יש פה ספיי, נשבע לך, ראיתי ספיי, זה מתחפש. לא, ספיי בלתי נראה. הנה. איפה? אני הורג אותו. הלכתי בעצם לפייבר. הרגתי אותו. נו, הנה אתה ספיי. לא! הרגתי את הספיי. תתקן, גם אני. הורסים לי. הורסים גם לי. יופי, אסף. אני עושה את זה כל הזמן. הסולג'ר הזה. הבנתי מי עושה את זה. הבנתי. עכשיו אתם עומדים למות. אתם כל כך עומדים למות. עשו לי. אני הרגתי 2 במכה. יופי, הרגת את הסולג'ר. עכשיו, גיא, אתה תהיה פיירו. היי, הדיספנסר שלי עדיין חי. אסף, תבנה גם דיספנסר. בסדר.
לפני שידעתי לשחק, שעוד גיא לימד אותי, אז לא הבנתי למה הוא דופק עם הדבר הזה מהברזל, לא הבנתי למה הוא דופק על מכונות. לא, אחרי זה הבנתי. תקשיב, זה כמו טלוויזיה מקולקלת. דופקים עליי, אני משאיר אותם להתחיל שזה. נו, יאללה עם הדיספנסר, תן לי כבר. מה לעזאזל? אני כרגע שדוברים על ה... יש כאן כמה אנשים במכאן, אני רואה את זה. סקאוט, הוא חושב שהוא קול. ביי. שיט. למה ביי? לא, רציתי לומר ביי לסקאוט. רגע אמרתי גם ביי לסקאוט. די, יאללה, תהפוך לאנג'י. לא, היה לשבת כאילו. די, תהפוך לאנג'י. כמה זמן אנחנו מתחילים? לא יודע כמה לא אכפת לי, תהפוך לאנג'י. אני פרק. לא, תנחש איפה הוא בנה את הדיספנסר שלו, החוצפן. ספיי. ספיי, זה ספיי. כל הכבוד לכל הצופים שלא השתרבו עד כדי כך. זה ספיי, אמרתי לכם. איפה? נסעתי לך כדור. הרגתי אותו, רואים? הנה, הרגתי את הספיי. בבקשה. לא, מגיע לך עוד ספיי, מגיע לך עוד ספיי. לא, הוא הלך. למה התקלקל הדור? כאן בחיים לא ירקו אותי. היי, תביא את הכדור. נסעתי בלשך? היי. אסף, אל תביא להם. אסף, אל תביא להם, תעצבן אותם. לא, עשיתי. מה? אני אתקן לך, היי, כדור אצלי. כדור אצלי. אני רוצה פיירו מול פיירו. ההתחלה מתחילה לכתוב מה זה היה לעזאזל. אתה עושה לי. קח את זה, הבן זונה. מישהו רוצה להרביק. כן, בגלל זה אני הולך להרוג אותם. יש לנו. שלום. מה לעזאזל? היי. מה, זה לא יפה, הוא דקר אותי. בא אלינו פיירו, ובא אלינו פיירו. הרגו אותו. תקשיב, אנחנו כל הזמן מקום ראשון, אנחנו גרועים. או שהם גרועים. אסף מקום. אני יכולתי להיות במקום ראשון איתכם, אבל זה בגלל שאני יצאתי מהמשחק. תראה, מקום שני אצלם יש 33 ולי יש 62. לך יש 65 ולא 55. יש 55 ויש 65. תראה את ההפרש הגדול בינינו. אני יותר, אפילו התוצאה שלי יותר גדולה מהתוצאה שלי. לא, יש פה ספיי! יש פה ספיי! הרשתי את הספיי! תראה, מוציא לך את המכונה, תעזור לי! אורי! היה פה ספיי, הרגתי אותו, ראיתי אותו כאילו... כן, ראיתי גם. סילביק הום, 2 פרסים. ניחשתי. אני מאוד שמח, אבל... אתה יודע מה, אני מחליף שחקן לפיירו, נמאס לי. כן, בואו. קיבלתי רבול לספיי, וכאן נראה לי אני אגמור, כי אני כבר עייף מת. אתה עייף מת? אני לא יודע למה אני עייף. אז קיצר, אני אשאר רק רגע עד סוף המשחק הזה, זה 30 לא הרבה שניות, משהו כזה. עכשיו אני מתקלת את זה לדעתי. אתה יכול ללכת, אני ואסף נמשיך לצלם. אני יותר מדי לדעתי. ראית מה הם עשו? כרגע אני אתפס את הכדור ולך. כשננצח נראה לי זה יהיה סוף הסרטון. אני תפסה את הכדור הזה. אתה לא אמור להיות את הכדור הזה. אתה מת. קיצר, אני רק... יש, קיבלתי עוד עשר. יש! עד עכשיו אני קודם קיבלתי רבול לספיי, ורבי שכבר יש לי. קיצר, למה הוא זריק את הכדור? אסף, אז מה אם קיבלת הישג? אתה צריך לקבל דברים, הישג לא משנה. יש פה ספיי, זהו, הרגתי את הספיי. אתה יודע שאני לא בנאי. ברגע זה מישהו. הנה, הוא מצליח, לא, הוא לא מצליח. הוא מצליח? לא, תראה. אני מנסה לעזור לאנשים.
הלו, ספוי כחול. אני כרגע עובד שם. יש, הרגתי. גיא, מעצבן. 66. למה אני הרגו אותי, פאק. נצח מזה? בום. הוא זרק עליי פאקינג גרזן. מה? הוא זרק עליי גרזן. קבל. יש! קיבלתי עוד פרס. טוב, כאן אני גומר, אני הולך. טוב, יאללה. גיא הולך. ניצחנו, אני מקום שני. זה יהיה סוף הסרטון להיום? מה אתה אומר, סף? תודה שצפיתם, וביי!